בשבוע 40 פלוס. היי. הוא קשור לאמא. אני אשקול אותך, נראה כמה אתה שוקל. אמרתי 3,200. כמה? 3,205. רגע. 3,195. אני רוצה לאכול, ככה זה נראה. הוא נצרוך את נשמתם אחרי הלידה? למה? הוא ילד רגוע. הוא ילך לבקר. יש תינוקות שנולדים ורואים ישר את האופי שלהם. איזה אחות מדהימה יש לך בבית. אני מחכה לך. כל הכבוד. הנה אחותך הגדולה, היא הולכת לגן של גדולים, אתה יודע? היא בגן של... בואי תביא לי. לא, אמא צריכה להחליף לו. את יודעת למה? כי הוא עשה, הוא הקיא, הוא פלט. רואה, יש לו כאן צהובי. כן! שימו לב למנעד הצלילים של הסימפונט האמריקה. רסיטל מאת עומרקה. רסיטל לשני קסילופונים מאת עומרקה, אופוס כלשהו. שימו לב למבחן הספר הידוע. שימו לב. עומר, אמא תשים לך כמה ספרים ואתה תראה לאמא, שאהבתות כבר לא אהבתות לעולם. עומר, תסתכל על אמא, איפה חרוזים עם תימימים? עומר, איפה חרוזים עם תימימים? תביא לאמא, תביא לי. איפה חרוזימים? עומר, תביא לאמא חרוזימים תימימים. שימו לב, חרוזימים תימימים. נכון מאריה שאהב תות. פעם היה אריה שאהב רק תות. לא בשר ולא גבינה, רק תות פשוט. לא דייסה ולא קקאו. רק תות הוא רצה, רק תות. ובמקום שבו הוא גר לא היה תות. נכון מאוד אמריקו, זה אריה שאהב תות. ואיפה? הוא עד 10. נכון. איפה הוא עד 10?
אני אמיץ ונועז, עשוי ללא חת. כן, אנשים לא מאמינים לי, אבל עומר יודע לזהות לפחות 10 ספרים. ואיפה? נעים מאוד, אדון. ישבו והסתכלו בהצגה. נכון מאוד. קוקו. נעדנד. עמק, איזה סוטול, חבל על הזמן. בובו. מי מתנדנד? קוקי קוקי. אפשר שלא? ילדים מרותקים לטובי דובי. עומר, אנחנו מכינים עוגה ואתה גם תקבל. בבקשה. וזה האחרון כי אתה קיבלת כבר 3. קח. זה בשפם שלו. זה קצת יותר מדי, אני אקח לך חצי. יום הולדת היום, יום הולדת לעומר, כן.